נציב יום לעילוי נשמת סעדיה בושרי בן יחיה זכרונו לחיה עולם הבא תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים אמן. מדוע מאחלים בנוסח שהזיווג יעלה יפה? מנהג העולם כאשר באים בקשרי שידוכין מאחלים למחותנים זה לזה שהזיווג יעלה יפה. הנוסח הזה כבר מופיע בגמרא פסחים ממתת. אמר רבי יוחנן בת כהן ישראל, אין זיווגן עולה יפה. פרש רשי, אין זיווגן עולה יפה במזל טוב. בת כהן לכהן, בת כהן לישראל, אין זיווגן עולה יפה. ורשי אמרנו אומר, אין זיווגן עולה יפה במזל טוב. צריך מזל טוב. שיהיה במזל טוב, בשעה טובה ומוצלחת. עכשיו הנוסח של האיחול הזה מובא בספר שדה חמד, במערכת חתן וחלה עוד כף בית. הוא כתב שמנהג קדום בירושלים עיר הקודש, תיבנה ותיכונן מהרה בימינו אמן, שבשבת לפני החתונה, הקרובים מוליכים את החתן לבית הרבנים ולבית החכמים המופלגים לנשק ידיהם קודש ומקבלים מהם ברכת צדיקים שזיווגם יעלה יפה. וכן בקיצור שולחן ערוך של הרב גנצפריד זכותו תגן עלינו אמן כתב נוהגין שהאבות והקרובים אנשי צורה מברכים את החתן ואת הכלה שיהיה זיווגם עולה יפה. יש להבין מה הטעם שמאחלים בנוסח זה שהזיווג יעלה יפה דווקא. למה יפה? למה לא אומרים ומאחלים הזיווג יעלה טוב או מזל טוב? למה? ובכן, אומרים בשמו של הרבי מסתמר זכותו תגן עלינו אמן, שבית היהודי הוא מקום להשראת השכינה כמו שהיה במשכן. בית יהודי זה מקדש מעט. אם מתנהגים בקדושה וטהרה, השם יתברך משכין את שכינתו בתוכם. כמו שאמרו חכמים בסוטה דף יוזן, איש ואישה זכו שכינה ביניהן. זאת אומרת, זה לא זכייה בפס, בפייס, אלא זכו מלשון זכות, הזדקחו, זקים וברים. אם האיש ואישה זכו, הבית הוא מקום להשראת שכינה, שכינה ביניהם. זה שמתנהגים בקדושה וטהרה. והוא אומר, כשתעיין בספר החינוך, שכתב אותו הראה, ושם יש את כל התרי"ג מצוות, על פי הרמב״ם, תמצא דבר פלא. מצוות צדיק ה' היא המצווה של ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. במניין המצוות, המצווה מספר צדיק ה' 95, זה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. נו, אז מה יש? זה גימטריה יפה. שיעלה זיווגן יפה. מה זה עלי זיווגן יפה? ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. זו הכוונה שמברכים לחתן ולכלה בעת שהולכים להקים משכן לשם, להעמיד בית נאמן בישראל, שהזיווג יעלה כמניין יפה. כלומר, כמספר המצווה צדיקי שמצוות ועשו לי מקדש.
ויזכו להתנהג בביתם בקדושה בטהרה, ואז יקוים בהם המשך הפסוק, ושכנתי בתוכם, ותשרה השכינה ביניהם. אז הוא אומר שזה ממש כנגד המצווה הזאת, הכתובה, צדיקי ועשו לי מקדש, שזה עולה גימטריה יפה, שיעלה זיווגן יפה, פירושו של דבר, שיזכו לבנות בית מקדש מעט בביתם, והשכינה תשרה ביניהם. אז אם אנחנו נטמע ונגיד, מה, כזה דבר, בשביל זה מכוונים ככה ואומרים ככה וכו', אז בדומה לזה מצאנו גם כן, שמניין הסימנים בטור או בשולחן ערוך, מרמזים על העניין המדובר בסימן הזה. כל סימן מרמז על העניינים הכתובים בסימן. כמו שאמרנו, שסימן צדיק ה, שזה עולה יפה, מרמז על ועשו לי מקדש. כך כתב בסידור היעבץ, זיכרונו לברכה, בדיני תקיעת שופר, בניצוץ וב עוד זן. דבר נפלא אירע בטור אור החיים בסימניו, שנזדמנו דיני שופר להיכתב בסימן תף קוף פי וב, שעולה בגימטריה שופר. מתקדמים, סימן א', ב', ג', ד', כשהוא הגיע לסימן תף קוף פי וב, דיני שופר, וזה בדיוק הגימטריה שופר. הוסיף היעבץ, זיכרונו לברכה, שאף על פי שלא התכוון הטור לכך, מכל מקום נפל האמת באמת, להראות כי מן השמיים הסכימו על ספריו ארבעה טורים, לפי שחיבר אותם לשם שמיים. בכל העוסקים במלאכת שמיים נשמע, מראין להן סימן טוב, מה שלא עלה על דעתם. כמו פז שמופיע הרבה פעמים בהרבה פסוקים מאותו עניין. אז היעבץ למשל, הוא כתב בשולחן ערוך שהיה שייך לו, כמעט על כל סימן וסימן את הרמז של אותו סימן. למשל, סימן יוד ב' שמדבר בענייני ציצית. מה זה יוד ב'? יוד ב' גודלין אורך חוטי הציצית. אורך הציצית צריכה להיות יוד ב' גודלין. סימן צדי, ציבור בתפילה. סימן צדיק א', צורך אזור בשעת התפילה. צורך אזור. נשים אזור. סימן צדיק ה', צורך הכוונה. סימן קוף, קף ח', קדושת כהנים חובה. זה דיני נשיאת כפיים. סימן רש מם ב', רש מכבד בוראו בדבר מועט לכבוד שבת. סימן תו צדיק ב', תענית ציבור בית ה' בית. סימן תף קוף עין ה' תענית קהל על הגשמים. וכהנה רבות. ישב היעבץ והראה שכל סימן מרמז על התוכן של הסימן, אפילו שלא כיוונו את זה באופן הזה, מן השמיים סדרו שכך יצא. וגם נציב יום, גימטריה יצחק. ולכן מי שזוכה לעשות נציב יום כמספר התיבות כפול תרי"ג מצוות, זה מצוות גדולות, וזה גימטריה אלוהים כל יכול עם בב. וזה גם נחמו נחמו, יש בזה נחמה לעילוי נשמת, ויש בזה רפואה, ויש בזה ישועה
שיעורי תורה, להצלחה, לזיווגים, לכל דבר שבקדושה, זכות שיעור תורה, מועיל מאוד מאוד בשביל שאנשים יצליחו ויעלו במעלות התורה ויקבלו ישועה מן השמיים. נציב יום. כל אחד זוכה שיש לו יום אחד בשנה, יומיים בשנה, שהוא מעמיד שיעור תורה בישראל, וכל ישראל זוכים בזכותו שישמעו דברי תורה, דברי אלוהים חיים. נציב יום, יצחק. אחרי זה הוא יכול לצחוק. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נושא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח הרבה לנו תורה ומסועות, שנה אמור אדנו יחופס למען סדגוי, גדיל תורה ויאדיר.